Gimana soalnya Palestina? Shlili. Shlili זה מאוד, כן, מאוד צוותי. אשר. יפה וחתורים, יוצא טוב, יפה אמיתית. אוקיי, האם אתה פה במחסום של פלסטינאים, האם אתה שונאים פלסטינאים? למה לא? כאילו בעולם הם חושבים שחיילים פה שונאים פלסטינאים, מה האמת? אני אגיד לך, אני מאוד חבל לי כשאני צריך לעבוד פה במחסום ולשמור פלסטינאים. אני חושב שהם בני אדם, אותו דבר בדיוק כמונו, הם לא שונאים בשום דבר. נכון, יש ביניהם אנשים שהם נשמרים ולא טובים, כמו שיש לי כל זן אחר בעולם סביב של אנשים כאלה. ואני מאוד מאמין ש... השאלה שקיבלתי זה האם אתם שונאים פלסטינאים? Because it's a political answer, we cannot interfere in political business. אתה לא חייל אבל, נכון? אבל אתה עם אקדח. אוקיי, סליחה. מה התפקיד שלך? שאני אבין? בית ספר להגנת היישוב. אוקיי, so you're security. טוב, אני אשאל אותך בכל זאת, האם אתה שונא פלסטינאים? לא. אוקיי. אתה יכול לה... יש עוד כאילו... אם אתה רואה, כן, לא חייב. לא, אני לא שונא. זה הבריאות של הקדוש ברוך הוא, אני שם שונא לסנות.